בוקר טוב לכולכם, מה נשמע, מה העניינים? קנה לי אוחנה מ-67, הרזיה חכמה. אני פורץ ככה בלייב, לא מתוכנן. אני בדיוק בדרך להרצות בבית ספר אורט לנוער ותלמידים לגבי, כמובן, תזונה, כושר, כל מה שאנחנו בעצם עושים. מי שמכיר אותנו ועוקב אחרינו יודע שזה בדמנו. ומדהים לראות, רציתי לדבר על זה בלייב קודם ופשוט לא עשינו את זה, מדהים לראות שבשלושה ימים האחרונים, לפני שלושה ימים פורסם דוח הלמ"ס לשנת 2018 על נתוני השמנה בישראל. חברים שלי, המצב מאוד מאוד מדאיג. כל בן אדם שני בישראל הוא שמן. כל בן אדם שני בישראל שמן. שימו לב, איך הכריז את זה משרד הבריאות? מדינה בהשמנה. רבותיי, מכת מדינה. מכת מדינה. אנחנו מדינה שמנה. כל בן אדם שני בישראל הוא בן אדם שמן. זה משהו פה לא הגיוני, לא סביר בעליל. איך אנחנו עוקפים מדינות באירופה, מדינות מערב? איך הגענו למצב שהישראלים כל כך שמנים? סובלים מעודף משקל. המצב הזה מאוד מאוד גרוע. אני רוצה, ככה אנחנו בפתחו של חג, שכנראה הולך להוסיף לנו עוד כמה קילוגרמים, ובהתייחס לדוח הזה, אני רוצה ככה, ממש ככה, בקצרה, איזה 2-3 טיפים, ככה, טובים, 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 טובים לחג, בשביל להימנע מזה. אבל חייבים לזכור, לפני שאני מדבר רגע על הטיפים, אנחנו חייבים לזכור שהשמנה היא לא רק עניין של איך אני נראה ואם אני יפה או לא. השמנה זה האם אני בריא או לא. יש המון המון אנשים שמגיעים אלינו לתוכנית והם אנשים לא בריאים. אין שום סיבה שבחורה בת 25 בעודף משקל כבר תהיה עם קולסטרול. אין שום סיבה, ויש לנו המון כאלה שנמצאות אצלנו בתוכנית בגילאים צעירים, גבר בן 40 עם שומנים בדם. רבותיי, אנחנו לא באנו לעולם הזה בשביל לסבור, לא באנו לעולם הזה בשביל להיות חולים. באנו לכאן לחיות בכיף וליהנות. למה אנחנו לא מסוגלים לשמור על הבריאות שלנו? למה אנחנו לא מסוגלים לשמור על החיים שלנו? הנוסחה היא מאוד פשוטה, מאוד מאוד פשוטה. המוח האנושי נורא נורא מפחד משינוי הרגלים. אני מזכיר לכולם שזה לא באמת שינוי הרגלים. הרי בתור תינוקות כל כמה זמן ינקנו. ינקנו ואכלנו, האכילו אותנו כל 3 שעות. זאת אומרת שאלה הם הוראות היצרן של הגוף הזה. אלה הם הוראות היצרן של הגוף הזה. אין פה באמת שינוי הרגלים כשאנחנו היום באים ומדברים על 6 ארוחות ביום. ככה אכלנו מהיום שנולדנו. לזה בדיוק התכוונה הבריאה. מי שיצר אותנו התכוון לזה. בדרך הלכנו לאיבוד, בדרך התחלנו לדחוף כל מיני סיפורים פנימיים לעצמנו. אני בנקאי, אני נהג, אני סמנכ"ל גדול, אז אין לי זמן לאכול, אני עם לקוחות. כל מיני סיפורים פנימיים, אבל רבותיי, יש מחיר לשלם. מי מסוגל לשלם את המחיר הזה? אתם מסוגלים לשלם את המחיר הזה? הרי אתם לא מסוגלים ולא רוצים. אז אל תשלמו אותו. פשוט תחיו לפי הקודים הנהוגים ולפי הקודים הטובים לגוף שלכם. זה הכל. 2-3 טיפים לחג, ככה בהכי זריז שיש. טעות מספר 1, רוב האנשים מגיעים לארוחת חג כשהם רעבים. כשהם רעבים. אני לא מגיע לארוחת חג כשאני רעב. אני מגיע לארוחת חג כשאני מאוזן. ומאוזן זה אומר שאכלתי 3 שעות לפני. זה אומר מאוזן. 1. 2. טיפ מספר 2 אומר, כשאני מגיע לשולחן או לבית שבו אני מתארח ואני רואה שעל השולחן יש 3 צלחות עם 3 סכומים, זה אומר שהולכים להיות כאן 3 מנות, אני מפנה מאצלי 2 ומשאיר צלחת אחת. רבותיי, אוכלים בצלחת אחת. אין שום סיבה שאני אוכל באותו ערב 3 מנות אוכל. זה אומר 3 ארוחות, ואני באתי לארוחה אחת, לא באתי לאכול 3 ארוחות. אני מפנה 2 צלחות, משאיר צלחת אחת, אני לא מפספס שום דבר, אני עדיין אתאם מהכל, אני עדיין אוכל את הכל, אבל זה יהיה בתוך הצלחת אחת, לא ב3 צלחות, כי הכמויות לא יהיו שוות לעולם. אוקיי? טעות מספר 3, שרוב האנשים חוזרים אליה, אנשים מסיימים את הארוחה, קמים מהשולחן. אנשים מסיימים את הארוחה, נשארים לשבת בשולחן, ממשיכים לדבר, ובהסך הדעת מכניסים עוד 500 קלוריות לפחות. בהסך הדעת. אני עכשיו מדבר עם מישהו שיושב מולי, ואני ממשיך להניע את הידיים שלי לכל עבר, להמשיך לקחת אוכל מכל מקום, לא רצוני כמעט. ואז אני מוסיף עוד איזה 500 קלוריות בלי להרגיש. סיימתי לאכול, אני קם מהשולחן, עובר למקום אחר, הולך למרפסת, הולך לגינה, הולך לסלון, לא משנה לאן. אוקיי? סיימתי לאכול, מתנתק מהשולחן. הלאה, טיפ מספר 4. אחת הטעויות הנפוצות שאנשים עושים זה אלכוהול בחגים, אוקיי?
אלכוהול בחגים, אני לא אומר לא לשתות, זה חלק מהשמחה, חלק מהעניין, בכיף, אבל זה חייב להיות מידתי. שימו לב, מנה של אלכוהול תנוע בין 190 ל-250 קלוריות. אני לא רוצה את זה ולא צריך את זה. אני יכול מקסימום לשתות מנה. מנה, זה, אם זה וודקה, זה בערך כוס של צ'ייסר, ואם זה יין, זה בערך כוס יין. זאת מנה של אלכוהול, אני לא רוצה יותר מזה. מי שיורד על בקבוק, שיקח בחשבון, שהוא מדבר על עוד 1,500 קלוריות. אין בעיה. אתה מוכן לשלם את המחיר לזה? אני אוהב את אלה ששוטים, שאוכלים, בלי הכרה, ואחרי זה בוכים. אם אני לא יכול לשלם את המחיר של אחר כך, שאני לא אעשה שטויות עכשיו. זה הכל. מי שאוך שלם את המחיר, מנטלית, נפשית, ויכול להתמודד עם זה, אלן, אין שום בעיה, אני איתו. רובנו לא מסוגלים. אז תספרו לי סיפורים, תהנו בחג, תעשו כיף, תהיו בבקרה, תהיו בשליטה. זה לא החג האחרון, זה לא היום האחרון, למחרת שוב פעם קמים ושוב פעם אוכלים. תמיד תבינו שכל אירוע שבו אתם לא נמצאים, זה לא החתונה האחרונה, זה לא הברביקיו האחרון, זה לא האירוע האחרון בחיים שלכם. תאכלו במידה. תאכלו במידה. אני מאחל לכולם חג שמח, שנה טובה, הרבה אהבה, הרבה עשייה. אל תוותרו לעצמכם. תדעו שאף פעם המחיר שאני משלם למחרת לעולם לא שווה את הזלילה של הערב. תזכרו בבקשה את המשפט הזה. המחיר שאני משלם למחרת לעולם לא יהיה שווה לזלילה של אותו ערב. שיהיה לנו חג שמח, אוהב אתכם. ביי.